רגע, חכו רגע. המערבונים. שלושת הרוכבים. בשימור, בשיפוץ, תלוי בזה. נראה לי זה עדיין. אוקיי, אנחנו עכשיו נכנסים לעיירה. איך קוראים לעיירה פה? דן אודי. מפעל זיתים. ווסט זיתים. ווסט זיתים. אוליב. איפה השריף? איפה השריף? רגע, אל תרשו. איפה השריף? איפה? בוא לימין, מביא אותנו לשביל שהוא לאורך המצוק, אבל יכול שלא יהיה סוף. בוא. אני זוכר פה עד הסוף ישר, אנחנו נביא את הירידה. זה מגיע, בוא נשאל את השריף המקומי. את הבוטם דר. Sheriff, where is the right way? לא יודע, יש לך בבתים האלה, אלה בתים של פעם. ככה, לקנות את הבית הזה, חלקם